מרכז התקשורת שלנו פועל במתנס מעלה אדומים, יש לנו פה שני אולפנים מקצועיים וחדישים שעברו שיפוץ בתקופה האחרונה, והם בעצם מאפשרים לנו לעשות את כל התוכן ואת כל ההפקות ברמה המקצועית הגבוהה ביותר. הרדיו משדר מעל 20 שנה עם מתנדבי נוער ומבוגרים ועם לוח שידורים מגוון. אנחנו מעבירים קורסים לנוער ומבוגרים בכל תחומי המדיה, החל מדיגיטל, רדיו וטלוויזיה, ולאחרונה גם פתחנו מגמת תקשורת. כל הפעילות שלנו בעצם מתבססת בעיקרה על משהו אחד, וזה הלב שלנו, המתנדבים שלנו, שחלקם נמצאים כבר שנים רבות בטלוויזיה וברדיו, ועושים את הכל באמת בשמחה רבה, באהבה ובמקצועיות. התחלתי כאן, קיבלו אותי בידיים חמות, עברנו את הקורס, העברתי קורס מעשי, עברתי קורס עיוני, וזה מה שבעצם נתן לנו את הכלים לבוא וללמוד על עולם הרדיו. אני עורכת תוכניות, אני עורכת שירים, יש לי פלייליסטים שהכנתי. האמת היא שכל הזמן עניין אותי הקטע הזה של הצילום והרעיונות. אחד מהדברים החשובים שלנו כאן הוא לשלב אנשים עם צרכים מיוחדים בתחנה, גם בטלוויזיה וגם ברדיו. בוויז'ן שלנו אנחנו בעצם רואים את מרכז התקשורת הזה הופך להיות באמת המקום שבו כולם מתעדכנים, צורכים תוכן וגם רואים את עצמם ומרגישים שייכים. שדרגנו את התכנים שלנו בטלוויזיה וברדיו, הרחבנו את תחום הדיגיטל ואנחנו פעילים בכל הערוצים, וכמובן, תמיד אנחנו שואפים עם הפנים קדימה, ערוץ פודקאסטים חדש, אתר חדשות, ועוד הרבה דברים ברשתות החברתיות. זה לא אגף בשבילנו, זה בית. הקבוצה הזאת של המתנדבים שלנו בטלוויזיה הפכה להיות משפחה. חשוב לנו באמת להיות הקול של הקהילה.